sana shia Femezuman jelenista kizia Kiki kitta mesia Tervetten asia Anna leppa mitsa kiove uli bestia Koko goli mafkia Rimta jatsia Kaali Maria אחרי לוקו וויין למדנו לרקוד לוקו וויין, למדנו לעשות את הפלאק אווי, זה מנוגן בכל חור אפשרי. אלון דה לוקו, כווידי, מביאים לכם בדיבור השבור. אבל מה שווה כל העניין אם אתם לא חלק מזה? וכדי שתהיו חלק מזה, כי אנחנו יהודים, אנחנו אוהבים, אתם יודעים, להתמסחר ולצאת אחד לשני, אז אני אומר דבר מאוד פשוט. אבל אני אעשה איתכם דיל. כל מי שמעלה סרטון, מתייג את אלון דה לוקו, העמוד הרשמי, אומר אלון דה לוקו, כווידי, גם נני מדבר שבו, מעלים. עכשיו הקצב עולה, המקום מתמלא, מכתיב לכם את הסגנון. שרים את זה, מקבלים דיס. סגור? לא צריכה להיות בעיה, נכון? אז יאללה, עכשיו הקצב עולה, המקום מתמלא, לכו תלמדו את זה בעל פה, תבינו את הסגנון, לא קטונתי.